נתחיל את התרגול בשכיבה על הגב. נרגיש את הפריסה של השכמות, הכתפיים, תחושת המשקל של האגן. בואו נניח יד ועוד יד על הבטן התחתונה ונתחיל באיזושהי נשימה פשוטה. שאיפה דרך האף, הבטן תתרחב לתוך כפות הידיים, ובהוצאת אוויר תיתנו לבטן להינמס ככה קצת פנימה לכיוון החוליות של הגב התחתון. שאיפה הרחבה של הבטן התחתונה, הוצאת אוויר דרך חלל הפה, הלסת תהיה רכה והכתפיים יהיו כבדות. בואו נצרף לאט לאט את העבודה של קרקעית האגן. לקיחת אוויר הבטן מתרחבת. בסוף לקיחת האוויר כבר נאסוף את הסוגרים, את הפתחים התחתונים, ועל האיסוף הזה נתחיל את ההתרוקנות ההדרגתית דרך הפה. אז שאיפה התרחבות, איסוף פתחים, הוצאת אוויר תוך כדי המשך האיסוף. בהוצאת אוויר הבאה נצרף את ניתוק רגל ימין או שמאל ל-90-90. הרגל תישאר מעלה, ניקח אוויר, ובהוצאת אוויר הרגל תדרוך חזרה מטה. ושוב שאיפה, רגל שנייה מתנתקת בהוצאת אוויר. לקיחת אוויר להישאר עם הרגל מעלה, ובהוצאת אוויר לדרוך חזרה את הרגל. קחו לכם את זה לסירוגין, שהפעולה קורית בהוצאת אוויר, כלומר הניתוק של הרגל מעלה ל-90-90, וההורדה של הרגל מטה קורית עם ההתרוקנות ואיסוף הפתחים. בין לבין יש שאיפה טובה שמרחיבה את החלל של הבטן ואת החלל של הגב התחתון. ניתן ללסת שוב, נזכיר לגוף להרפות אותה. מעברים בין רגל אחת לרגל השנייה. נרצה שהאגן יהיה ככה יחסית מעוגן לקרקע במהלך הניתוק ובמהלך החזרה של הרגל. ואם יתאפשר לשמור על הקשת הקטנה של הגב התחתון זה יהיה מצוין. נשאר עם אחת הרגליים מעלה. בהוצאת אוויר נצרף את הרגל השנייה. נוריד רגל אחת בהוצאת אוויר, נדרוך אותה בצורה מלאה ונצרף את הרגל השנייה מטה. לקיחת אוויר מטה ובהוצאת אוויר ניתוק של רגל אחת. בהוצאת אוויר נוספת צירוף הרגל השנייה. לקיחת אוויר מעלה, רגל אחת דורכת, רגל שנייה מצטרפת. מנוחה שאיפה. הוצאה ניתוק, הוצאה ניתוק. נעביר את הרגליים לפלקס. רגל אחת מתארכת ודוחפת קיר קדמי בהוצאת אוויר, ובשאיפה חוזרת. אותו דבר עם הרגל השנייה. לחיצה לקיר קדמי וחזרה. נצרף את הידיים, ידיים מעל קו הכתפיים, זרוע מתארכת אחורה, רגל מתארכת קדימה. פעם בלקיחת אוויר נרחיק יד מרגל, ובהוצאת אוויר חזרה של היד והרגל ל-90-90. שאיפה הרחקה, מתיחה של הרגל, מתיחה של הזרוע, בהוצאת אוויר חזרה. כשהרגל מתארכת, תדמיינו שממש מפרק הירך טיפונת יוצא מכיוון האגן החוצה, כן? יש איזו התארכות כזו בתוך האגן. הרחקה וקירוב. אפשר לנסות עם שתי הרגליים יחד, עם שתי הידיים. עם משהו יותר מדי בגב התחתון, לא חייבים להגיע לאישור מלא של הרגליים, ואפשר תמיד לחזור לתרגיל הקודם של יד ורגל לסירוגין. שאיפה רגליים וידיים מתרחקות ובהוצאת אוויר חזרה. נצרף את תנועת הידיים דרך הצדדים. בהוצאת אוויר ידיים נוגעות בעקבים, בשאיפה מתרחקות לאחור. פנימה והחוצה. אפשר לצרף כאן ניתוק של הראש אם זה מרגיש מתאים, ואם זה מספיק להישאר עם הראש על האדמה. אם ניתקנו את הראש, נחפש תנועה מעגלית, התכדררות של הגוף, נגיעה עם הידיים בעקבים, התארכות חזרה וגלגול חוליות חזרה לאחור. בואו תנוחו. ידיים לצדי הגוף, רגע נשימה. נניח את כפות הידיים מתחת לראש, ניקח אוויר. עם ההוצאת אוויר, שוב יש לנו את אותה פעולה של איסוף, נצרף ניתוק של הראש והשכמות, ובלקיחת אוויר נחזור מטה. גם כאן ננסה להתחבר לאזור של הבטן התחתונה, איסוף מגיע מלמטה. לקיחת אוויר, קודם איסוף קרקעית אגן, בטן תחתונה, ומשם הצמיחה של הראש והשכמות.
אפשר לצרף עם הניתוק של הראש גם ניתוק של רגל אחת מעלה ל-90-90 ולחזור חזרה. התרוקנות וניתוק, לקיחת אוויר חזרה לאחור. אפשר ככה לאט לאט להישאר עם אחת הרגליים מעלה ב-90-90 שהראש מנותק והשכמות מנותקות, ואז נצרף את הרגל השנייה. פלקס ברגליים, ויש לנו כאן שוב את החזרה להתחלה, הרגל דוחפת קיר קדמי מתרחקת מהאגן. זה יקרה בהוצאת אוויר החלפה. הוצאת אוויר החלפה, כן, ממש איזה פו התארכות. פו התארכות. אפשר לצרף כאן את התנועה האלכסונית של מרפק לברך, 8 חזרות. בדיוק, ממש לנתק את השכמות, להרגיש את התנועה של הצלעות. לי זה הספיק 8 חזרות, מי שרוצה לוקח עוד 8 חזרות וניכנס למנוחה. פלקס ברגליים, פלקס בידיים, להרגיש את המתיחה משני צידי הגוף, וניקח נשימה עמוקה לצלעות, נרחיב את בית החזה, ובהוצאת אוויר תעדפו את השכמות מטה, כן? יש לנו כמו הרחבה של הקשת ועידוק של הקשת. בית חזה נפתח, והשכמות מתהדקות חזרה מטה. נעבור אל הבטן, שאיפה רחבה לבטן, ואז נדביק את הבטן חזרה לכיוון החוליות. קחו לכם אצלנו עוד כמה חזרות. נדרוך רגל אחת ונדרוך רגל שנייה, ונתחיל ככה טיפה לגלגל את האגן, קדימה ואחורה. כן, כל תנועה שעכשיו מרגישה לכם טובה ואינטואיטיבית זה מצוין. גלגול של הראש מצד לצד, אפשר להפיל ככה את הברכיים ימינה ושמאלה. אם ככה משהו בגב התחתון מרגיש טיפה יותר דחוס, נקרב ברכיים לבית חזה וניקח כמה מעגלים לכל כיוון. אז זהו, לי זה היה מספיק, ואני מקווה שגם אתם נהנתם. ואני אשמח לשמוע איך זה היה בשבילכם.